בלילות החנוכה, כשהנרות דולקים בחנוכיה, הם מספרים בשקט בשקט סיפור עתיק ומופלא, ואם נטה אוזן ונקשיב, נשמע אותו גם אנחנו. זה היה לפני שנים רבות, בימי בית המקדש השני. עם ישראל ישב על אדמתו והאמין בכל ליבו באלוקים, וקיים את תורתו ומצוותיו. בבית המקדש היה הכהן מדליק מדי בוקר וערב את המנורה הטהורה בת 7 הקנים. היו הנרות דולקים ומפיצים אור קדוש ומופלא בכל העולם. באותם ימים כבשו היוונים את ארץ ישראל. הם לא יכלו לשאת את העובדה שהיהודים אינם ככל העמים, וכי יש להם אמונה משלהם ואורח חיים משלהם. ציוו היוונים על היהודים לעזוב את אמונתם. הם ציוו עליהם להפסיק ללמוד תורה ולחדול לקיים את מצוותיה. בעיני היוונים כל מה שיפה קדוש, בעיני היהודים כל מה שקדוש יפה. רבים מהיהודים עזבו את דרך התורה והחליטו לחיות כמו היוונים. זה הרבה יותר קל. היוונים נכנסו לבית המקדש וטימאו את כל כדי השמן הטהור שבו היו מדליקים את המנורה. שוב לא דלקו נרות המקדש, ושוב לא האיר אורם המופלא. ראו זאת מתתיהו החשמונאי ובניו, והכריזו מרד נגד היוונים. מי להשם אליי, הם צעקו. הם אספו אליהם את כל היהודים שנשארו נאמנים לעמם ולדתם, ויצאו להילחם ביוונים. ליוונים היה צבא גדול, פילים היה להם, הרבה חיילים. צבא החשמונאים אמנם היה קטן וחלש, אבל השם עזר להם. הם נכנסו לבית המקדש וניצצו את כל הפסלים שהיו שם. אך אויה, כשנכנסו לבית המקדש ורצו להדליק את המנורה, ראו כי כל השמן נטמע ואי אפשר להדליק בו את המנורה הטהורה. והנה נעשה נס, לפתע נמצא פח שמן קטן, שאותו לא ראו היוונים ולא טימאו, אך כמות השמן שבו הייתה יכולה להספיק ליום אחד בלבד. וראו זה פלא, השמן המועט הזה דלק 8 ימים, עד שהובא שמן חדש וטהור. ומאז ועד היום הזה אנו מדליקים בכל שנה נרות חנוכה. בימים האלה וזוכרים את הניסים המופלאים של אותם ימים גדולים. וכך נכתב: כשעמדה מלכות הרישה על עמך ישראל, להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך, ואתה ברחמך רבים עמדת להם בצרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, ושעים ביד צדיקים, וזדים ביד עוסקי תורתך. ולך עשית השם וקידוש בעולמך, ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כהיום הזה. שימו שמן, שמן זית, נרות הדליקו, יהי אור בבית.